והנה חזרנו, ואני רוצה להגיד לכם שיוני ספיר, לא חור, יור עמותת שומרי הבית, איתנו בסקייפ. יוני, מה שלומך? הלאה, בסדר גמור. איזה אוזניות יפות יש לך. אני גם רוצה אוזניות כמו של יוני. בסדר, יוני. יצאתם במחאה גדולה מול ביתו של יור חברת החשמל, רשות החשמל. מה הקריאה? מה הבעיה הפעם? תראה, רשות החשמל עומדת למחוק, על פי חוות הדעת שהיא הגישה, כ-7 מיליארד שקלים חוב של מצרים לישראל, חברות מצריות לישראל. מדובר על סדר גודל של 1,000 שקל לאדם, מחיקה של חוב שנפסק על ידי בוררות בינלאומית, על טריבונל בשוויץ, לשכת המסחר הבינלאומית שחתומות בה מדינות רבות, לרבות ישראל ומצרים. למעשה, החוב שנפסק שם נדחה ערעור עליו מטעם המצרים ב-2017, והכסף היה צריך להתקבל במלואו. אוקיי, אז למה פה... רגע, יוני, שנייה. עכשיו, בוא אני... באמת, אני לא יודע יותר מדי על החוב, אני מוכן להתערב שיש פה איזה שיקול פוליטי. שיקול פוליטי כלכלי שהוא מעל הראש שלנו. אז ספר לנו מה השיקול. בוא נגיד לכאורה, בסדר? אוקיי, סליחה. לכאורה, יאללה, תודה. אבל בעצם תשמע, ב-2015 נחתם מזכר ההבנות הראשון של ייצוא גז מישראל למצרים. אבל אומר שם על הערפה שהוא אחד מבעלי המניות בחברה שרוכשת גז מהחברות הישראליות מקבוצת דלק. אומר שם על הערפה ב-2015, קיבלתי הוראה מהשלטונות להפסיק את המסע ומתן עד אשר יימחק חוב חברת החשמל, החוב המצרי לחברת החשמל. זאת אומרת, אין ספק שבצד המצרי יש קשר. יתרה מזו, ב-2017 נדחה ערעור כאמור, אומר ראש הממשלה המצרי, אנחנו לא נקנה גז מישראל עד אשר יימחק החוב. אומרים בכירים במשרד האנרגיה את הדברים הללו. זה מופיע ברויטר, זה מופיע בבלומברג, זה מופיע בשורה של רעיונות. יותר מזה, אתה יכול לראות, אני קופץ קצת קדימה בלוח הזמנים, אבל אתה יכול לראות אמירות של מצרים אחרי שנחתם מזכר ההבנות האחרון בין קבוצה... אז הכל בסדר, רגע, שנייה, שנייה. הסיפור ההיסטורי כרגע, אתה יודע, הוא מעניין, אבל עזוב, אני רוצה תכלס, לא רוצה לשמוע את כל ההיסטוריה. יש חוב, החוב הוא ענקי. אני אשאל, אמרת, 7 מיליארד שקלים. שלנו. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להבין, יש גם בוררות, הכל נעול, סגור, נצור, מגיע לנו הכסף. למה הכסף לא מגיע? מי מכר אותנו? לכאורה. כי לכאורה מי שמכר אותנו זה שלטונות ישראל. כי בעצם אומרים במצרים, אנחנו לא נקנה מכם גז עד שימחק החוב. עכשיו, במדינה מתוקנת, אז השלטונות, ששניהם היו חתומים על מזכר ההבנות שנתן את המסגרת, להסכם הזה, היו ערבים להסכם, המצרים היו צריכים להכניס יד לכיס ולהגיד אם אין כסף לחברות המצריות אנחנו נממן, הישראלים היו צריכים לומר, חברים תשלמו באופן מלא, יש פה, הרי גדעתם את ההסכם, אתם המצרים חתכתם את ההסכם, הלכנו לבוררות פעם ראשונה, פעם שנייה, הוחלט, שלמו לנו את הכסף, ביקשנו 4 מיליארד דולר, קיבלנו 2, אני מעגל את המספרים לצורך הפשטות של המאזינים, 2.4 כיום, ובעצם יצחק תשובה לא היה יכול לייצא גז למצרים, אלמלא מישהו שם בשלטונות ישראל, okay, היה עוזר לו ומוכר. אז רגע, תן לי להמשיך עם הלכאורה שלנו, כי זה הרי דיון לכאורתי לאללה, מה שנקרא. נכון. הלכאורתיות נכון. שלך אומרת שאני ואתה וכולנו נשלם 7 מיליארד שקלים, על מנת שיצחק תשובה יוכל להמשיך לייצא את הגז שלו למצרים. לכאורה. לכאורה ימשיך להתאשר, לכאורה זה על חשבוננו, ושמע, יש כמה אסמכתאות לעניין הזה, הרי לא המצאתי את הסיפור הזה, הרי מדובר בדברים האלה כבר 4-5 שנים אחורה, ואפשר לראות אסמכתאות בעיתונות המצרית. דוגמה מאוד ברורה היא שבפברואר 2018, כשיצחק תשובה ובנימין נתניהו בישרו לעם ישראל שיש פה יום היסטורי, ויש ייצוא, נחתם מזכר הבנות על ייצוא גז למצרים, וכל העיתונות פה חוגגת בעניין הזה. מה קורה במצרים בזמן הזה, באותו זמן? אף מילה, אף מילה אחת על הסכם הייצוא הישראלי למצרים. כל מה שמדברים זה חגיגה אחרת. מחקנו את החוב לחברת החשמל הישראלית. שורה תחתונה, יוני, שורה תחתונה, אתה ואני נדפקנו, לא נראה את הכסף? לא, אנחנו נראה...
אנחנו נראה את הכסף, אנחנו נראה הרבה יותר כסף מה-15%, הרי הם רוצים לגלח 85% מהחוב המקורי, זה בלתי נתפס. גם אם אנחנו משווים את זה מול עסקאות אחרות, גם בעולם ערבי, גם בתחום האנרגיה, אתה אף פעם לא רואה, עזור רגע את המסגרת של הטריבונל בשוויץ, אתה אף פעם לא רואה שהוא רואה תספורות של 85%. אתה יכול לראות 60%, 70%, אתה יכול לראות דברים מהסוג הזה, אבל כל העסקאות שבדקנו, ראינו שמי שעמד על דעתו קיבל פי 2-3 כסף. עכשיו מדובר בכסף ענק, בכסף שלך ושלי. יוני. ואם יצחק תשובה רוצה כל כך לייצא למצרים, ישלים לה את ההפרש. אני מסכים איתך. יוני ספיר, יור עמותת שומרי הבית, אנחנו נמשיך לעקוב ולדבר איתך על העניין. תודה רבה לך, משפט כל אחת. הלך הכסף? קטן על יצחק תשובה. מדבר איתו על גבעת עמל, מה זה לדבר על המצרים ועל החוב? לא, אני פשוט שואלת איפה שומרי הסף. איפה עוד פעם האינטרס הלאומי ושומרי הסף שלנו שיגנו לנו ויקדמו בהחלט? אהבתי את השאלה. ואף רטורית. מתוחכמת. ואף רטורית. יפה מאוד. ולא לכאורית. מגיע לנו מעברון קצר לנושא האחרון שלנו, שכדאי לכם לא לזוז ולהישאר איתנו, כי זה הולך להיות נושא פתאום.